שלום לכם פנויים ופנויות יקרים, שמי חיים רוטר. במשך שנים עזרתי ועוזר לרבים ליצור זוגיות טובה וליהנות ממנה, מאמן מומחה ליצירת זוגיות, מנחה סדנאות, קורסים ומנהל המכון הישראלי לקידום הזוגיות. הישארו איתי עד סוף הסרטון הזה, כי מיד אחרי האות אני רוצה לדבר איתכם על איך זה שישנם כאלה שמצליחים ליצור זוגיות טובה וליהנות ממנה, ויש כאלה שלא. איך זה קורה? מה ניתן לעשות כדי שיהיה אחרת? מיד חוזר. היום קר בחוץ, גשם, בירושלים שלג. אך איזה כיף לשבת בבית, להתחמם. וכשאנחנו יושבים בבית, וזה בטח מוכר לכם, והתריסים סגורים, והמזגן עובד, נעים וחם, נדמה לנו שכל העולם יושב בתוך הבית. אין תנועה בחוץ, אף אחד לא יוצא, מי יצא בקור כזה? מי יצא בגשם כזה? אבל כשאנחנו רק יוצאים החוצה, אנחנו רואים שיש תנועה. אנשים נוסעים, מכוניות נוסעות, אנשים הולכים, מגיעים לכל מקום, יוצאים לקניות, יוצאים לעבודה, יוצאים לדייטים, יוצאים לבידור. וכשיוצאים והולכים או נוסעים, מגיעים. כפי שראיתם, שגם ביום גשום וסוער אפשר לצאת ולהתקדם למטרה, וכל מה שצריך זה לצאת מאזור הנוחות, מהקורסה, אל החיים החוצה. שם קורים דברים. כשאנחנו יושבים בבית ובוכים על מר גורלנו, ומאשימים את כל העולם ואחותו, על זה שאין מספיק גברים רציניים, על זה שהם לא יודעים להתנהג, על זה שהם לא יודעים לתקשר, על זה שהם לא מבינים את הנשים, ואת הגברים אני שומע שמדברים על אנשים, הן רק רוצות לנצל, לצאת לבלות, מה שמעניין אותן זה כסף, שואלות מה יש לך, מה אין לך. אנחנו חושבים שזאת המציאות, אנחנו גם מאמינים בזה, אנחנו גם חושבים שאין לנו מה לחפש שם, ויותר טוב לנו להיות לבד. האם טוב לנו להיות לבד? יש כאלה שזה בא להם בקלות ובטבעיות לצאת, ליזום, לפגוש, ליצור קשר זוגי, להגיע לזוגיות, ליהנות ממנה. ויש כאלה שצריכים קצת עזרה, שצריכים קצת כיוון, שצריכים קצת מי שידחוף אותם, או מי שיכוון אותם, או מי שישים אותם על הפסים, כדי שיוכלו לנסוע כמו הרכבת אל היעד ולהגיע ליעד. וזה מה שאני עושה, בזה אני עוסק, על זה אני חושב, וזה בעצם הייעוד שלי, לעזור לאחרים ליצור זוגיות טובה וגם ליהנות ממנה. אז אם גם אתם רוצים לדעת איך יוצרים הזדמנויות לדייטים, ולא רק מחכים שההזדמנויות יבואו אל פתחנו, איך הולכים לדייט בלי חששות, בלי דעות קדומות, והופכים את הדייט לבילוי עם סיכוי ליצור זוגיות, לחצו על הקישור למטה, ושם מוצא לכם פתרון. אז קחו עצמכם לידיים, צאו מהקורסה, צאו החוצה, ונתראה בשלב הבא. אני חיים רוטר, מומחה ביצירת זוגיות. ביי!